מהי גבידה? אני מתערב שרובכם חושבים שזה מה שעולה חייב לרדת. זה נכון? ובכן, בערך, אבל לא ממש. טכנית, חוק הכבידה הוא משוואה. זה F שווה G כפול M1 כפול M2 לחלק ל-R בריבוע, כש-G הוא גבוה הכבידה האוניברסלי. M1 ו-M2 הם המסות של שני העצמים, ו-R הוא המרחק ביניהם בריבוע. זה היה קל, נכון? כנראה שלא. מה כל זה אומר למעשה? ובכן, זה אומר, ובכן, הכל נמשך להכל. ומה שאני מתכוון בזה, שאם יש לכם שני עצמים, לא משנה איזה, הם נמשכים אחד לשני. אוקיי, בואו ננסה להבין את זה. מה קורה כשאתם מפילים אבן מצוק? היא נופלת לאדמה, נכון? ובכן, כן, אבל משהו נוסף קורה. אתם מבינים? חוק הכבידה אומר ששני העצמים, האבן וכדור הארץ, נמשכים האחת לשני. זה אומר שהאבן נופלת לקראת כדור הארץ, וכדור הארץ נופל לקראת האבן. חכה שנייה, אתה רוצה להגיד לי שכדור הארץ נופל לקראת האבן? נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. והסיבה שאתם לא רואים את כדור הארץ נופל לקראת האבן, זה בגלל שעצמים נעים אחד לכיוון השני באופן פרופורציונלי למסה היחסית. כדור הארץ הוא בעל מסה הרבה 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 יותר גדולה מהאבן, אז הוא זז מרחק מאוד מאוד קטן. והאבן בעלת מסה קטנה בהרבה, אז היא זזה רחוק יותר יחסית לכדור הארץ. אולי דרך טובה יותר להבין את הכבידה היא לקחת שני בני נוער בחליפות חלל ולשים אותם רחק בחלל, רחוק מכל כוכבי הלכת והכוכבים. אז מסתבר שהם יימשכו אחד לשני. אני לא מדבר על סוג כזה של משיכה. ראו, יש להם מסה, ומאחר ויש להם מסה, הם ינועו אחד לכיוון השני. הם נמשכים אחד לשני. אולי דבר נוסף יעזור. אי פעם שיחקתם במגנטים? אתם יודעים, המגנטים עם קוטף צפוני ודרומי. כשאתם לוקחים את המגנטים ומקרבים אותם אחד לשני, הם זזים זה לעבר זה. הם נמשכים אחד לשני, וככל שהם קרובים יותר, מתחזקת המשיכה. חישבו על המסה של העצם כמו על עוצמת המגנט, והמרחק בין העצמים כמו המרחק בין שני המגנטים. עכשיו תבינו. אני לא אומר שגבידה ומגנטיות זהים, הם רק מתנהגים בצורה דומה. בואו נחשוב על עוד משהו. אסטרונאוטים. אתם יודעים, אסטרונאוטים הם שוקלים פחות על הירח מאשר על כדור הארץ. למה זה? ובכן, אתם מבינים, הירח בעל מסה קטנה מזו של כדור הארץ. לכן יש לו כוח משיכה חלש יותר על האסטרונאוט. זה כאילו שהירח הוא מגנט חלש יותר. הם לא נמשכים אחד לשני באותה המידה. חשבו שוב על משחק עם מגנטים. משיכת המגנטים אחד לשני, חזקה יותר ככל שהם קרובים יותר. אותו הדבר נכון לגבידה. לדוגמה, השמש היא העצם בעל המסה הכי גדולה בקרבת כדור הארץ. היא מכתיבה את רוב הכוחות הגרביטציוניים הגבידתיים במערכת השמש. היא בעלת מסה מאוד מאוד גדולה, אבל היא די רחוקה. אז למרות שהשמש היא מגנט חזק בהרבה, אם אפשר להגיד, היא מאוד רחוקה. לכן המשיכה פחות חזקה. אז בואו נביט בחזרה בחוק הגבידה. המשוואה F שווה G כפול M2, M1 חלקי R בריבוע, אתם רואים שכוח הכבידה שווה למספר. זה קבוע הכבידה האוניברסלי G, כפול המסה של עצם 1 כפול המסה של עצם 2. חישבו על M1 כמסת השמש ו-M2 כמסת כדור הארץ. ואז אנחנו מחלקים במרחק ביניהם בריבוע. זה קובע את כוח המשיכה בין השמש לכדור הארץ. אתם יכולים באותה מידה להכניס את המסה שלכם ומסת כדור הארץ. והמרחק ביניכם לבין מרכז כדור הארץ, ולמצוא כמה אתם נמשכים לכדור הארץ וכמה כדור הארץ אליכם. אז מהי כבידה? כל דבר נמשך לכל דבר אחר. הכל. דבר אחד אחרון, רק כדי לגרום לכם לתהות, מה גורם לכבידה? למה שני עצמים בעלי מסה נמשכים אחד לשני? ובכן, התשובה היא, אנחנו לא יודעים. הסיבה לכבידה נשארת חידה למדענים. אנחנו לא באמת יודעים בביטחון מה גורם לגבידה. זו אחת התעלומות הגדולות של המדע. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.